שלו, אבל זה בית שאן ובנותיה. ועל יד זה הרבה אותם יישובים שיש גם בגליל וגם באחרים, שעליהם היה דיון האם זאת, יש עליהם קדושת ארץ ישראל בכיבוש יהושע, או הקדושת של עולי בבל. וכמו שאני מקבל את הטענה האחרונה, שהיום אנחנו פה, יש לזה משמעות. בית הכנסת של רחוב, חלק גדול מהממצאים שלו, מהציורי קיר, עדיין נמצאים אצל דודי מבורך, האוצר במוזיאון של התקופה הלניסטית רומית ביזנטית, והכוונה שלהם לארגן את זה, לסדר את זה, ואולי חלק גם להשלים, כמו הקיר הזה שנמצא פה, שהוא היה מבדיל בין ארון הקודש למקום שבו התפעלו. המקור נמצא במוזיאון, אנשי עין הנציב, כל משפחה קיבלה ריבוע. יש פה למישהו איזה טיפת מים? בקבוק. לא צריך. זה מה שאני הולך להגיד. באיזה מוזיאון? במוזיאון ישראל, יש שם קטע כולו של עמק בית שאן. ככה זה נראה יותר טוב. זה אחד משבעת בתי הכנסת שנתגלו עד היום בעמק בית שאן. היפה והמפורסם זה בכולם יפים. בפסיפס בית אלפא שנמצא בחפציבה, פסיפס רחוב, יש פסיפס המנורה בקיבוץ טירת צבי שנמצא על השער והולכים לקחת אותו לתערוכה של בתי כנסת שהמוזיאון הולך לעשות. יש פסיפס יוצא מן הכלל, רצפן מופלאה בקיבוץ מעוז חיים, ועוד שלושה שנמצאו בבית שאן. אז זה אחד מהם. היום אחיה תבור, שהוא בן עין נציב, הוא גר בגלבוע, עושה היום, זאת אומרת אתמול, ועוד בשבוע הבא, חפירות עם מתנדבים קצת להרחיב ולהעמיק את הידע שלנו על אותם יישובים, עובדי אדמה שהיו פה באזור, ואנחנו אחרי 1500 שנה חזרנו הנה לאותם שרשרת של יישובים דתיים ואינם דתיים, שיש בהם בתי כנסת כמו שהתפללנו וראינו פה בעין הנציב. אז זאת פסיפס, זה פסיפס רחוב ידוע, מפורסם. ולפני כמה שנים בשמיטות, לפני 10 שנים, עכשיו אנחנו שנה רביעית. שלישית אני חושב. הוא הלך ונדד לבתי, לישיב אוניברסיטה בארצות הברית, בניו יורק, ולעוד מקומות בשביל להראות וללמד את הנושא של שמיטות הפתורות בארץ. עכשיו לארגונים, תודה רבה. לארגונים, אנחנו הגענו לכאן בהמון המון רכבים, אבל בחלק מהאתרים לנסוע בכל הרכבים שיש לנו יגזול לנו עוד שעה מהטיול, וגם לא יהיה לנו חנייה בחלק מהמקרים. ולכן אני מציע, יש לנו פה חנייה שמורה, מסודרת, יפה, לצמצם רכבים, מי שבא עם רכב עם שניים ועוד רכב עם שניים, אז להצטמצם ביחד ארבע ולהשאיר רכב אחד כאן, גם חוסכים בדלק, חוסכים בזמן שיירה, חוסכים במקום חנייה ובכל הלוגיסטיקה. לכן חשוב שנגיע לרכבים, תסתדרו, תראו ימינה שמאלה מי שיש לו מקום ריק ברכב, להשאיר כמה שיותר רכבים כאן, כי בכל מקרה אגב, בתחנה האחרונה נהיה חייבים לעשות צמצום רכבים, כי שם ממש אין חנייה להיכנס לאתר גשר. נושא הסיור היום הוא באמת גשרי עמק המעיינות, גשרי הירדן. אנחנו נעבור על גשר הישנה, ניתן תצפית על שייח חוסיין, ונבקר גם בגשר החדש שנבנה, כן, ישן עבול חדש, באתר שער הירדן, עם כל הדברים המעניינים בו, ששם דאב שהוא מנהל האתר יהיה איתנו ואיתנו מהדברים. צפויים לנו כמה הפתעות, זה יהיה מאוד מעניין. למשל הכתובת כאן, אני רק אוהב לגרות תמיד את המטיילים שבאים איתנו, אז אני מציע לכולכם לעשות גוגל, ומתוך גוגל להגיע לאלף ואחד מקומות, כי הכתובת הלכאורה קטנה, היא לא קטנה, היא גדולה הזאת, שברה ושפכה ים של קולמוסין
בכל כך הרבה דברים שהכתובת הזאת פותחת לנו. קודם כל, בכלל, לעצם המושג של שמירת מצוות הארץ, תרומות, מעשרות, כל מה שקשור, כן? לעולם החקלאי שהיה באותו זמן, להקפדה, שימו לב שכתובת כזאת שסך הכל מספרת על... על תחומים של עיירות יהודיות שבהם אתה צריך לשמור או לא צריך לשמור, כן, פירות מותרים וכאלה, שנמצאת בבית הכנסת במקום שכולם באים, אבל הנה החקלאות שמה, שתדעו, כן, ברייתא בתחומים. וזה פותח אותנו לבעצם איך הייתה נראית ארץ ישראל לפני 1600 שנה, כן, בתקופה, במאה השישית לספירה. מה באמת היו התחומים שלה? ומה זה תחום שהחזיקו בעולי בבל? וים שלם של... של מידע וידע כתוצאה סך הכל מכתובת אחת. ומה שמעניין זה שהערים שנזכרות כאן, כרגע לא נקריא אותם, גם עליהם דיונים שלמים, איפה הם נמצאים, איפה התחום שלהם. ואנחנו מוצאים שחלק מהם משמרים, כן, כפרים של ערבים שהשם שלהם הם שמות שמופיעים כאן בכתובת, זאת אומרת שימור של השם היהודי. אין ספק שזה מרתק ושולח אותנו להמון המון המון דיונים, ולכן אני ממליץ לכל אחד, זה היה רק עירוי, כן? תעשו כתובת רחוב, תעשו, תראו כמה מחקרים יש על הכתובת הזאת בכמה וכמה נושאים, אבל יפהפה לראות את הגידולים החקלאיים, את ההקפדה על המצוות, את השמות של אותם יישובים. ואני אפילו אזרק אתכם רק לפני שאני אסיים עוד משהו קטן, בית שאן ובנותיה מופיע במאה השישית לפני הספירה, נכון? אבל בית שאן ובנותיה נזכרים כבר בכיבושי ברק בן אבי, כן? ברק, אבינועם ויעל, כן, כשמשחררים את כל האזור, כבר אז יש את בית שאן ובנותיה, ובית שאן ובנותיה מקבלים בתקופת שלמה המלך נציב מיוחד רק לחניון. אנחנו שם נכנסים דרך השער, אנחנו לא נהיה בגשר הישנה עצמה באתר התיירותי, אלא אנחנו עוברים מעבר לגדר הגבול לחן ולאתר של שלושת הגשרים, שם תהיה לנו הדרכה מסודרת. אז אנחנו בדרך לגשר הישנה, וכל אחד להכין בעירה של 10 שקלים, שזה היה אנחנו משלמים לאחר והשיקים האלה צרצמים, כן, נפגש בשיקים האלה כמעט, פספטתי דקה שקל.